שמי מודי הירשהורן, אני עובד בפקולטה 40 שנה רצוף, אחראי על מעבדות הוראה לסטודנטים, נכון להיום, מעבדות להוראה מתקדמות. זה כאב ראש מאוד גדול כי זה מעבדות מתקדמות בפיזיקה, זה לבוגרי הסמסטרים האחרונים. ואני מלווה אותם מבחינה טכנית וגם מטפל בכל ההליכים האדמיניסטרטיביים של המעבדה. גם כשהוא לא מתמצא במשהו, אז הוא יודע להפעיל את האנשים הנכונים, לבחור את האנשים הנכונים. אני משתדל לעזור גם בעוד תחומים בפקולטה, וגם לסייע לקליטה חדשה של חברים בפקולטה. מי שלא עוצר בשלט עצור במדבר סיני, יקרה לו גם שלא יעצור כשהוא יהיה בעיר ואז תקרה תאונה. אם מתעסקים עם דברים פשוטים, ברצינות, כמו עם הדברים המורכבים, לא יהיה לך בעיות אחר כך. כשיש איזושהי עבודה שאני יודע שחשוב להקפיד על הפרטים, להקפיד על גימור כמו שצריך, ולעשות עבודה מההתחלה עד הסוף, מודי זה הכתובת. כמעט שאני לא שומע לא בנושא של המעבדה. וכיוון שמודי בא עם דברים שהם מאוד הגיוניים, לא רק מאוד הגיוניים, הם גם מאוד תורמים למערכת ומקדמים את המערכת ומפתחים אותה, אז הוא לא שומע לא. כיף לי לראות שסטודנטים באים לביקור בפקולטה והם נכנסים. זה אומר לי הרבה שהיה להם כיף להיות במעבדה.